ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו הצלחה וברכה, שמחה וישועה, סייעתא דשמיא, ברכת בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. היום בבוקר שאלנו שאלה בתפילה, האם אדם שקיבל משהו בנס, האם הוא צריך לתת על זה מעשר או לא צריך לתת על זה מעשר? אדם שהגיע לו איזשהו רווח כספי על ידי נס, האם הוא צריך לשלם על זה, לתת מעשר כספים או לא צריך לתת מעשר כספים? כך גם המשקל של אותו שאלה. בן אדם שקיבל אוכל בנס מהשמיים, האם הוא צריך לחפש את הכשרות של האוכל הזה, או שמה שיורד מהשמיים, ודאי זה כבר כשר, וודאי זה כבר כמו שצריך על פי ההלכה, והוא קיבל את זה כשר, והוא לא צריך לדקדק ולבדוק את ההכשר של אותו דבר שהוא קיבל מהשמיים. אז האם צריך לתת מעשר מכסף של נס או לא? והאם אוכל שבן אדם הגיע אליו בנס, האם צריך לבדוק את הכשרות שלו או לא? אז מה אומרים חז"ל בפרשת השבוע? אצל אברהם אבינו, חז"ל אומרים אצל אברהם אבינו, והשם ברך את אברהם בכל, הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו כל מה שצריך, והשם ברך אותו בכל. אומרים חז"ל, איך זכה אברהם אבינו לעשירות גדולה? חז"ל אומרים, הכסף שאברהם אבינו לקח מסדום, איסר מהר את הכסף הזה, עשה בו מעשר, ובזכות זה שעשה מעשר מהכסף הזה, השם ברך אותו שהיה לו ברכה גדולה. צריך להקשות, כל הכסף של סדום ועמורה, מה שהיה שמה, שהציל אותם, זה כסף שבא לו בנס, ללכת ולהילחם ולנצח את המלאכים כמו שאברהם אבינו ניצח, זה דברים של ניסים ונפלאות. ואם זה דברים של ניסים ונפלאות, אברהם אבינו זכה לאושר הזה ולדברים האלה על ידי ניסים, זה דבר שבא מנס, ודבר שבא מנס לא צריך לאסר אותו. איך אברהם איסר את זה ובזכות זה אברהם אבינו זכה לאושר גדול שאין כדוגמתו? אז עכשיו שאנחנו אומרים את הדברים, אולי לנו עוד תשובה, אבל אולי נאמר תשובה שכתבנו ואמרנו את זה לפני כמה שנים. הגמרא אומרת, אדם שנעשה לו נס, מנקים לו מזכויותיו. מי שנעשה לו נס, הקדוש ברוך הוא מוריד לו מהזכויות שלו. אם היה צריך להיות לו כך וכך זכויות בשמיים, נעשה לו נס, הקדוש ברוך הוא חותך מהזכויות שלו, מוריד לו מהזכויות. ועוד, אנחנו רואים מחלוקת בגמרא, האם מי שנעשה לו נס הוא נקרא איש גדול, או מי שנעשה לו נס, הוא לא נקרא איש כל כך גדול. והגמרא מספרת סיפור. פעם אחת היה איזו אמא אחת שנפטרה והשאירה ילד קטן לבעלה. לא היה לבעל שלה מה לתת לילד הזה לאכול. השם עשה לו נס, שם את האצבע שלו בפה של הילד, והגמרא אומרת, יצא חלב מהאצבע של הילד. וכך העניק אותו אדם מאצבע שלו את הילד שלו כמה חודשים. הסיפור הזה, רבי אילאי, ברוך הבא רבי אילאי, לא ראינו רבי אילאי, יביאו כיסא לרבי אילאי. יבוא רבי אילאי צדיק, יבוא ברוך הבא. רבי אילאי אהוב עלינו, חביב עלינו, שנשמור אותו ויברך אותו. אהוב, אהבת נפש, אהבת נפש עצומה, אהבת נפש עצומה. הגמרא אומרת שהאיש הזה לא היה לו כמה חודש, לא היה לו מה להכיל את הילד הקטן, הקדוש ברוך הוא עשה נס, מהאצבע יצא חלב, והכיל את הילד מהאצבע שלו חלב תקופה. הגמרא מביאה מחלוקת בין שתי מוראים. האם מי שנעשה לו נס זה לזכות או לחובה? אז הגמרא מביאה שתי מוראים שאומרים. אמורה אחד אומר, אשרי אותו אדם, צדיק גדול, מהאצבע מוציא חלב לילד שלו, זה צדיק יסוד עולם. הזכות שלו עצומה שאין כדוגמתה. ואמורה אחר אומר, לא, האיש הזה לא טוב. אם הוא היה באמת צדיק אמיתי, השם היה נותן לו כסף, היה מביא מנקת, הייתה מניקה את הילד שלו על פי שכל, על פי מה שנורמלי בעולם, ולא מאצבע יוצא חלב. אחד דורש את אותו איש לזכות, ואחד דורש את אותו איש לגריאותה, ואומר שהוא לא מספיק גדול וטוב. אם היה מספיק טוב, השם היה נותן לו כסף, מביא אישה שתניק את הילד שלו, וכך נגמר הכל. אז זה המחלוקת שהגמרא מביאה. אז מה אנחנו רואים פה? מחלוקת בין שתי מוראים. אדם שנעשה לו נס, האם הוא בן אדם גדול וצדיק? הוא אדם שנעשה לו נס, האם הוא לא אדם גדול, האם הוא לא מספיק במעלה גדולה? איך אפשר לפרש את המחלוקת הזו? נסתכל בתורה, נראה הרבה מקומות שצדיקים נעשו להם ניסים גדולים. בני ישראל במדבר, ניסים שאין כדוגמתם. הקדוש ברוך הוא מוריד להם מן מהשמיים. מה זה מן? כל בוקר,
כל עם ישראל, מיליונים של אנשים, יורד אוכל מהשמיים, 40 שנה במדבר, אוכלים כל אוכל, כל יום אוכל שירד מהשמיים. בשבת, יום שישי, יורד לחם משנה, יורד פעמיים כפול אוכל. מי שמנסה לשיר יום אחד את האוכל ולא לאכול אותו ואומר, אני אשמור את זה למחר, זה מרכיב, מתקלקל. היו אנשים רשעים שרצו להראות שבאמת זה לא טוב, ולא כמו שמשה רבנו אומר, לקחו ביום שבת, יום שישי הרבה מן, פיזרו אותו ביום שישי בחוץ, ביום שבת בחוץ, התקלקל. ניסים ונפלאות שאין כדוגמתם. מים, באר של מים, 40 שנה במדבר, באר של מים הולך איתם לכל מקום. ניסים ונפלאות. ענני כבוד, הקדוש ברוך הוא שם עננים במדבר על בני ישראל, שמעו על בני ישראל מנחשים, מהקרבים, מהחום, מהקור, מכל המרינה בישין של המדבר, הקדוש ברוך הוא שמר על עם ישראל. ניסים שאין כדוגמתם, הקדוש ברוך הוא שמר על עם ישראל 40 שנה, כל הדברים הטובים והגדולים ביותר קרו במדבר. אז נגיד שעם ישראל לא היו טובים? עם ישראל היו דור דאז, היה דור הגדול ביותר שהיה בהיסטוריה. הדור הכי מיוחד שהיה בהיסטוריה, זה היה דור שבני ישראל יצאו ממצרים והלכו לארץ ישראל 40 שנה. משה רבנו ישב איתם, קיבלו את התורה, הקדוש ברוך הוא ירד מהשמיים עם לוחות הברית, והקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה הקדושה. כל הדברים הגדולים, הבסיס של היהדות, היה באותם 40 שנה במדבר. 40 שנה במדבר, זה היה דור שהיה דור, דעה דור גדול. הקדוש ברוך הוא קורא עליהם את הים לשתיים, בני ישראל הולכים, הים נקרא לשתיים, עוברים, עמלק בא למלחמה, הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, כל המלחמות, כל הדברים הקשים, זה היה דור של ניסים ונפלאות. נבוא ונאמר שהדור הזה לא טוב? היה בו ניסים. אז אותו אמורה שאומר, אותו אדם שהוציא חלב מהאצבע, הוא לא טוב, אז מה, מי שנעשה לו ניסים הוא לא טוב? איך אפשר לומר את זה? ונסתכל הלאה, יש גמרא שמספרת על רבי חנינא בן דוסא. הגמרא אומרת על רבי חנינא בן דוסא שהקודש קודשים. אחד התנאים הגדולים, הקדושים, המיוחדים שהיו לעם ישראל, זה רבי חנינא בן דוסא. הגמרא אומרת שהתורה, הקדוש ברוך הוא אמר בשמיים, כל העולם כולו ניזון בשביל חנניה בני. כל הפרנסה של העולם בזכות חנניה בני רבי חנינא בן דוסא. וחנניה בני דיו בקף של חרובים. מה הוא היה אוכל? קף של חרובים. קילו של חרובים מיום שישי ליום שישי. זה מה שהוא היה אוכל. משבת לשבת. קילו של חרובים. וחז"ל אומרים, למה קוראים לחרובים חרובים? כי זה כמו חרב מחריב את הבטן. זה אוכל שמזיק לאדם. ורבי חנינא בן דוסא, זה מה שהיה אוכל, זה מה שהיה חי, בעניות, בפשטות, בצניעות, בצניעות הגדולה ביותר, שאין כדוגמתה. ונסתכל על אותו רבי חנינא בן דוסא. נסתכל על החיים שלו. החיים שלו היו חיים של ניסים שאין כדוגמתם. הגמרא למשל מספרת סיפור, שפעם אחת רבי חנינא בן דוסא בא לבית שלו. הוא רואה את הבת שלו בוכה. שאל רבי חנינא בן דוסא את הבת שלו, ביתי, למה את בוכה? מה יש? למה את בוכה? אמרה ביתו של רבי חנינא בן דוסא, אבא, עכשיו שבת. במקום להדליק נרות שבת עם שמן, שמתי מים, והדלקתי עם מים את נרות שבת. והנר עוד לא התחבא, אבל תכף, זה מים, זה לא שמן. עם מים לא יכול הנר לדלוק. תכף זה יתחבא. ואם זה יתחבא, לא הדלקתי נרות שבת. ונרות שבת זה אחד המצוות הגדולות, המיוחדות שהקדוש ברוך הוא נתן לבנות ישראל להדליק נרות שבת. בנר של שבת יש בו קדושה גדולה, זה כמו שער השמיים נפתח באותו שעה לאישה שמדליקה את נרות שבת. והקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם משמרים נרות של ציון, אני משמר לכם, אם אתם משמרים נרות של שבת, אני משמר לכם אורו של ציון. האור של ציון, האור של עם ישראל, העתיד של עם ישראל, הכוח של העתיד של עם ישראל, נמצא בנרות שבת שאישה מדליקה. אז ביתו של רבי חנינא בן דוסא בוכה ואומרת, אבא, לא הדלקתי, הנר תכף יתחבא, וזה לא יזמן של נרות שבת כמו שצריך. אמר רבי חנינא בן דוסא, מי שאמר לשמן שידלק, יאמר למים שידלקו. אלוקים שנתן את הטבע של השמן לדלוק, ייתן לטבע של המים עכשיו שזה ידלק. והגמרא אומרת, אותו נר דלק עד מוצאי שבת. במוצאי שבת יצא שבת, רבי חנינא בן דוסא עשה הבדלה ואמר בורא פרי הגפן, בורא מורה האש, על אותו נר שדלק עם מים מיום שישי ב-
בגלל מה שרבי חנינא בן דוסא אמר, מה אנחנו רואים? נס מעל הטבע, רבי חנינא בן דוסא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה נס, מים דולקים עד מוצא שבת, וזה לא שמן, וזה לא דבר נורמלי, דבר מעל הטבע, דבר שהוא מעל הטבע ממש, ככה נהיה. מה רואים? נס. אז זה טוב או לא? מי שנעשה לו נס זה טוב או לא? הנה רבי חנינא בן דוסא, נעשה לו נס מעל הטבע עצום. עוד נס בביתו של רבי חנינא בן דוסא. הגמרא אומרת שרבי חנינא בן דוסא, כמו שאמרנו, היה עני מרוד. לא היה לו כסף, לא היה לו כלום. הגמרא אומרת שלא היה לו בשבת מה לאכול. וביתו הייתה מתביישת. כל הבתים כולם, ריח של מאפים, ריח של לחמים. אנשים היו מכינים לחם בבית, ומהרובה שהיה יוצא עשן שמכינים את הלחם. וביתו של רבי חנינא בן דוסא הייתה מתביישת. הייתה אומרת, כולם בבתים יש להם אוכל, כולם מכינים לחם, כל הבתים יש מהשם, מהרובה יוצא השם של הלחם, לי אין לחם, מה עשתה הדליק הסתם את התנור? שהשכנים יחשבו שגם היא מכינה לחם, והיה יוצא השם מהתנור. ביתו של רבי חנינא בן דוסא יצא בחוץ, בא אליה השכנה ואמרה לה, אין לך כלום בתנור, מה יש בתנור? כלום, אין כלום, זה סתם גחלים, אין לך קמח להכין לחם, ואין לך לחם בבית. ביתו של רבי חנינא בן דוסא אמרה, יש לי לחם. וחזל אומרים לו, היה לחם, זה היה גחלים. אמרה השכנה, אני נכנסת איתך, ונפתח ונראה אם זה לחם או שזה סתם גחלים. חזל אומרים שביתו נכנסה עם השכנה, הבת התביישה, זה היה גחלים, ברחה לחדר אחר. השכנה נכנסה, נהיה נס, לחם היה בתנור. היה נס עצום שאין כדוגמתו. זה חלק מהניסים שהיו עם ביתו של רבי חנינא בן דוסא. אז צריך לשאול, אז האם נס זה טוב או לא? נס זה דבר גדול או נס זה לא דבר גדול? האם מי שנעשה לו נס צריך לתת מעשר או לא? האם מי שנעשה לו נס הוא נקרא אדם צדיק או לא? אלא התשובה היא כך, צריך לדעת יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם על פי המעלה שלו. כמו שהבעל שם טוב אומר, השם צילך על יד ימיניך. מה הפירוש השם צילך על יד ימיניך? אומר הבעל שם טוב. טוב, איך שאדם מזיז את היד שלו, ככה הצל שלו זז, ככה הקדוש ברוך הוא עם האדם. איך שאתה מתנהג, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך. אם אתה טוב, השם טוב איתך. אם אתה רע, השם רע איתך. אם אתה בעל חסד, השם בעל חסד איתך. אם אתה עושה מעשה טוב, השם כמו צל, שהיד זזה, הצל זז, ככה השם איתך. אם אתה מרחם על אנשים, השם מרחם עליך. אם אתה טוב עם אנשים, השם טוב איתך. כך כתוב הפסוק, ונתתי לך רחמים וריחמתיך. מה הפירוש ונתתי לך רחמים וריחמתיך? לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא לאדם איזה סיפור של רחמים. למה השם מביא לו את הסיפור של הרחמים? כי השם רוצה לתת לאדם הזה טוב, ואין לו זכויות. השם מביא לו איזה עני לרחם עליו, ועל ידי שהוא מרחם עליו, אז השם מרחם עליו כי הוא ריחם על העני. ונתתי לך רחמים, בשביל מה השם נותן לך רחמים? וריחמתיך בכדי לרחם עליך, לכן הקדוש ברוך הוא נותן לך רחמים. איך שאדם מתנהג, כך הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. אתה בעל חסד, השם בעל חסד איתך. אתה טוב לב, השם טוב איתך. אתה עושה מעשים טובים, השם טוב איתך. אתה קשה, השם קשה איתך. אם נסתכל, כל האנשים הקשים, הקדוש ברוך הוא קשה איתם. כל אדם שהוא קפדן, החיים שלו קפדה אחת גדולה. כל אחד שהוא כל היום מחפש אנשים, גם הקדוש ברוך הוא כל היום מחפש אותו. כל אדם שהוא מחייך לכולם, החיים מחייכים לו. כל מה שאתה עושה, השם עושה איתך. אז על פי זה אפשר להבין. איך שהאמונה שלך, כך התביעה כנגדך. אדם שמאמין שטבע ונס זה אותו דבר, הטבע אלוקים עשה, נס אלוקים עשה, זה אותו דבר. אדם שרואה את הטבע ואת הנס אותו דבר, אז בשבילו נס וטבע זה אותו דבר. אדם שבשבילו נס זה דבר גדול, טבע זה פחות, בשבילו נס זה גדול, טבע זה נורמלי. אותו דבר אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו נעשה לו נס, הוא ניצח מעל הטבע, אבל בשבילו טבע ונס זה היה אותו דבר. אם אברהם אבינו עכשיו היה רואה באמצע הלילה אור, בשבילו זה השם, זה טבע. הוא לא היה מתפעל ואומר איך באמצע הלילה יש אור. אם אברהם אבינו היה רואה פתאום מהקיר יוצא משהו, בשבילו זה גם טבע, זה נורמלי. קדוש ברוך הוא, במאמרו ברא שחקים, בשביל הקדוש ברוך הוא, הכל זה מעל הטבע, זה נורמלי, אז אין בעיה, יצא מהקיר זהב, כסף, מה שיצא לא משנה, זה בשבילו טבע ונס אותו דבר. אדם שבשבילו טבע ונס אותו דבר, גם אם נעשה לו נס, חייב לתת מעשר.
אדם שבשבילו נס זה נס, טבע זה טבע, לא צריך לתת מעשר. כי בשבילו הוא צריך לתת מעשר רק על הטבע. על הנס זה כבר לא שלו. על הנס הוא לא צריך לתת מעשר. וזה המעלה הגדולה של אברהם. אברהם אבינו ניצח במלחמה של המלאכים, הוא נתן מעשר. למה? כי בשבילו זה היה טבע. אולי מתי שישבנו פה, עלה בדעתנו עוד פירוש שאפשר לפרש. אמרנו לפני 7-8 חודשים, יסוד גדול גדול. יסוד גדול. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא אומר בברכת כהנים, יברך השם וישמרך וכו', והקדוש ברוך הוא אומר, יישא השם פניו אליך. הקדוש ברוך הוא יישא את הפנים שלו לאדם. מה הפירוש יישא השם פניו אליך? הקדוש ברוך הוא יעשה לך פרוטקציה. הקדוש ברוך הוא יעזור לך. הקדוש ברוך הוא ייתן לך מעל ומעבר, יישא כמו אדם, הכל נורמלי, ולך אני נושא פנים, אני אוהב אותך יותר, זה יישא השם פניו אליך, הקדוש ברוך הוא יתנהג איתנו יותר טוב מכולם. צריך לקשות קושייה חזקה. מה נאמר על הקדוש ברוך הוא? אשר לא יישא פנים ולא יתקח שוחד. הקדוש ברוך הוא לא נושא פנים. הקדוש ברוך הוא אין אצלו אני יותר ממך, אתה יותר ממני. אצל הקדוש ברוך הוא כולם אותו דבר. אז מה זה יישא השם פניו אליך? למה יישא השם פניו אליך? הרי אצל הקדוש ברוך הוא הכל אותו דבר. למה יישא השם פניו אליך? הרי אצל הקדוש ברוך הוא כולם אותו דבר. אין אני יותר ממך או אתה יותר ממני. מה זה אשר יישא השם פניו אליך? שאלה ראשונה. וממשיכה התורה ואומרת, שאלו מלכי שרת את הקדוש ברוך הוא, איך אתה עושה כזה דבר? הרי אסור לשוא פנים. אומר הקדוש ברוך הוא למלכי השרת, איך אני לא אשא פנים לעם ישראל, שמקפידים אפילו בכזית ובקביצה לברך ברכה אחרונה. כך עונה הקדוש ברוך הוא למלכי השרת. מלכי השרת אומרים לקדוש ברוך הוא, איך אתה נושא פנים, אסור לשוא פנים? עונה להם הקדוש ברוך הוא, יהודי אפילו אם אכל רק קצת, שלא חייב ברכה גם לברך, לכן אני נושא פנים לעם ישראל. מה הפירוש של הדברים? למה? איזה תשובה זאת? השאלה יותר חזקה מהתשובה. מה זה התשובה הזו? אלא אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. הגמרא שואלת, מה ההבדל בין הדורות ראשונים לדורות האחרונים? הגמרא בזמן התנאים שואלים שאלה, בזמן האמוראים, מה ההבדל בין הדור של האמוראים לדור של התנאים? מה ההבדל בין הדור הראשונים לדור האחרונים? אז הגמרא מתרצת ואומרת, הדורות הראשונים, מתי שהיו רוצים להכניס מעשר, את התבועה לבית שלהם, היו מכניסים את זה מהדלת. וכתוב בתורה, כל תבועה, חיטה, שעורה, כל דבר שהבאתי מהשדה, אני מכניס אותה מהדלת, אני חייב לתת מעשר. דורות ראשונים היו מכניסים מהדלת לשלם מעשר. דורות אחרונים היו עושים, היו הולכים מכניסים את זה מהחלום. ומה שמכניסים מהחלום, פטור ממעשר. אם אדם הביא 10 ארגזים של חיטה שהביא מהשדה, אם מכניס את זה מהדלת, חייב במעשר. אם מכניס את זה מהחלום, פטור ממעשר. כי התורה אומרת, רק מה שמכניסים מהדלת, חייב במעשר. מה שמכניסים מהחלום, פטור ממעשר. הדורות ראשונים היו מכניסים מהדלת, הדורות האחרונים היו מכניסים מהחלום. וזה לא דורות אחרונים שלנו במאה, 200, 500, 700, 1,000 שנים האחרונים. מדברים דורות האחרונים לפני 1,500 שנים. הדורות ראשונים זה כמעט 2,000 שנה, דורות של התנאים, רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, דורות של התנאים. דורות של האחרונים זה יותר מ-1,000 שנים. על הדורות האחרונים נאמר, היו מכניסים מהחלון ולא מדרך הדלת. צריך לשאול שאלה, איך הצדיקים הקדושים שהדורות האחרונים אמוראים 1,500 שנה מכניסים מהחלון? מה הם מתחכמים מהקדוש ברוך הוא? מי יכול להתחכם עם הקדוש ברוך הוא? אמוראים? קדושי עליון? כל מי שכתוב שמו בגמרא היה בכוחו להחיות מתים. רבא, רבא, רבונה, רב חיסדא, כל האמוראים שכתובים בגמרא היה בכוחה ללכת למת, להגיד שם קדוש ולהקים אותו לתחייה. היה בכוחם לחיות מתים. זה לא סתם אנשים. עליהם נאמר מכניסים מהחלון. מה זה מכניסים מהחלון? להתחמק מצדקה? צדקה תציל ממוות, צדקה מעלה של הגדולה ביותר. אם אדם מרגיש שהלב שלו סגור לו לתת צדקה, סימן שהשם מונע, יצר רע מונע ממנו, משהו גדול מאוד שיהיה לו. צריך להיות לו משהו גדול, השם נותן לו שאלות, היצר רע נותן לו שאלות, תשובות, פלפולים, פירושים, נסגור לו את הלב, שלא יעלה עוד. מתי שאדם רואה שהלב שלו נפתח, סימן שישועה צריכה לבוא לו. סימן שדבר גדול צריך לבוא לו. אם כך, איך הדורות האחרונים מתפלפלים להכניס את האוכל מהגג בשבילו לתת צדקה? אלא התשובה היא כך. אדם צריך לדעת יסוד גדול. מה שאני מחויב לעשות ואני עושה, השכר הוא בשמיים.
מה שהשם ציווה אותי, השם ציווה אותי לעשות מצווה, אני חייב לעשות, אין שכר בעולם הזה. שכר הוא בשמיים. כל מצווה שמחויבת בתורה לקיים אותה, שכר הוא בשמיים, הוא לא פה. מצווה שאני לא מחויב לעשות אותה, ואני עושה אותה, השכר הוא פה. אם אני לא מחויב לעשות מצווה ואני עושה אותה, אני מקבל שכר בעולם הזה. כך מסופר על אחד האמוראים. אחד האמוראים היה עושה, כל היום היה לומד בישיבה, היה גומר ללמוד בישיבה, היה הולך לדלת של איזו ישיבה אחרת, עומד בפתח. כל רב שהיה יוצא, הוא היה עומד ויושב, עומד ויושב, מכבד את הרב עומד. בשביל מה עומד ויושב? הוא היה אומר, אני מכבד רב, השם צריך לתת לי שכר בעולם הזה. עומד ויושב, עומד ויושב, כל רב שיוצא עומד ויושב, לוקח על זה שכר. למה? אני לא מצווה בזה. מי שעושה מה שלא מצווה, שכר בעולם הזה. כל מצווה שעושים שאנחנו לא מצווים בה, יש שכר בעולם הזה. אדם קונה תפילין. תפילין כשרות עולה 200 דולר, 300 דולר. הוא הולך קונה תפילין ב-2,000, 5,000 דולר. למה? הוא יקבל שכר. משהו, התפילין כשרות עולים 300 דולר, לא יקבל על זה שכר. ההפרש, 1,700 דולר, זה כן יקבל שכר בעולם הזה. כל מצווה שאתה מחויב, אין שכר בעולם הזה. מצווה שאתה לא מחויב, השכר הוא גם בעולם הזה. אם ככה, פי זה אפשר להבין. בדורות האחרונים כבר התחילו להיות יותר מותרות. יש ילדים, חתנים, נכדים, צריכים יותר כסף, יש כבר טלפונים, יש מטוסים, יש מכוניות, צריכים יותר כסף. מה עשו אותם האחרונים? אותם האחרונים היו צריכים יותר כסף להחזיק את המשפחה. מה הם אמרו? אם נכניס מהדלת, אין שכר בעולם הזה. נכניס מהחלון. מה שמכניסים מהחלון, זה לא מקבלים, לא חייבים על זה. ואם אני לא חייב, אני נותן, השכר הוא גם בעולם הזה. רצו להרחיב את השכר שלהם. רצו להרחיב את השכר, השכר הוא גם בעולם הזה. על פי זה אפשר לפרש ולומר, יסוד עצום על אברהם אבינו. אברהם אבינו, נהיה עשיר, למה? במלחמת המלאכים הוא היה פטור מלתת צדקה. מלחמת סדום ועמורה הוא פטור כי זה בא בנס. בא בנס פטור מלתת צדקה. פטור מלתת צדקה ונתן צדקה, השכר בעולם הזה. לכן השם בירך את אברהם בכל, הוא זכה לעשירות גם בעולם הזה. למה גם בעולם הזה? משום שהוא היה פטור מצדקה ונתן צדקה, הוא קיבל שכר גם כן בעולם הזה. זו המעלה הגדולה, המעלה החשובה ביותר. אולי אם נפרש ונאמר עוד דבר בפרשת השבוע. אנחנו רואים בפרשת השבוע, יצחק אבינו, אברהם אבינו שולח את אליעזר העבד שלו, ללכת להביא כלה ליצחק אבינו. איפה הוא שולח אותו? למקום הרשעים הגדולים. תרח, אנשים מהמשפחה של אברהם אבינו, משפחת תרח ושל שרה אימנו, אנשים הרעים ביותר, שקרנים, לבן, בטואל, אנשים רשעים, רמאים, שקרנים, כל המידות הרעות יש בהם. ומשם ללכת להביא את רבקה ליצחק אבינו. דבר שהוא קשה ביותר, דבר שהוא לא נוח, דבר שהוא קשה ביותר, שאין כדוגמתו. שזה דבר שלא היה מציאות כזו, שמשם עם אישה כזאת יצחק אבינו התחתן, זה מה שעושה אברהם אבינו. שולח את יצחק למקום הקשה ביותר הזה שילך לשם. עם מי הוא שולח? עם אליעזר העבד של אברהם. אליעזר מתקרב, איך שבא לשם, הוא רואה את רבקה, נותן לה מתנות, צמידים, נזמים, נותן לה מתנות, היא הולכת לאבא שלה. בת כמה הייתה רבקה? חזר לומר בת 3. הייתה ידה קטנה בת 3. מגיעה רבקה ללבן אחיה, מראה לו תכשיטים יקרים, לבן אומר, מי נתן לך את זה? היא אומרת, יש מישהו בחוץ. מיד לבן רץ לאותו אדם, אומר, יש לו כסף, נהרוג אותו, ניקח הכסף, יהיה לנו כסף. יוצא בחוץ, מה הוא רואה? נס גדול. אליעזר, על הגמלים, על העין. מה זה על העין? עין, חזל אומרים, זה מעיין של מים. על העין עומד באוויר, נמצא שמה. הוא רואה את זה פוחד, אומר לו, בוא, הוא הבין שזה איש גדול, איש קדוש. אמר שם קדוש, הוא כבר ידע גם שהוא לא מחשף. למה לא מחשף? אם רוצים לדעת אם אדם מחשף או לא מחשף, מתי שאדם עומד על הקרקע, על האדמה, יכול לעשות כישוף. מתי שאדם מעל האדמה, לא יכול לעשות כישוף. כמו הסיפור באשקלון שהגמרא מספרת על רבי שמעון בן שטח. הגמרא אומרת על רבי שמעון בן שטח, כתוב בתורה, מחשפה לא תחיו. אם יודעים על מחשף, מחשפה, צריך להרוג אותם, לא תחיו. היה באשקלון 80 מחשפות, שהיו עושים כישופים ומזיקים לכולם. רבי שמעון בן שטח רצה להרוג אותם, לעשות בהם דין. מי יכול להתקרב אליהם? כל מי שמתקרב עושים כישופים, מזיקים לו. מסע רבי שמעון בן שטח, לקח 80 בחורים, ושם להם בגדים, ועוד בגדים בתוך ארגז. כל אחד החזיק את הארגז בגף שלו. ואמר להם, תבואו למערה של המחשפים, תדפקו בדלת,
ומתי, ואותו יום ירד גשם, אמר לה רבי שמעון בן שטח, תגידו למכשפות, שבאתם אתם מחשפים, והם לא יצאו לפתוח לכם, יפחדו שאתם שליחים של רבי שמעון בן שטח, שבאים להרוג אותם, תגידו להם שאתם כל כך מחשפים גדולים, שאתם יודעים ללכת בין הטיפות ולא להתרטב. המכשפות שמעו 80 מחשפים, הולכים בין הטיפות, מי יכול ללכת בין הטיפות? אף אחד. המחשפות אמרו, זה מחשפים גדולים. אתם רטובים או לא, הם החליפו מהר את הבגדים, היו יבשים בבגדים. המכשפות פתחו את הדלת, איך שפתחו, הרימו אותם באוויר, וברגע שמחשף או מחשפה לומדים על הרצפה, אין להם כוח לעשות כישופים. ואז הרימו אותם באוויר, לקחו אותם, דמו אותם, והוציאו את ה-80 מחשפות להריגה. מתי שאדם מחשף על הרצפה, יש לו כוח לכישופים. מתי שהוא באוויר, אין לו כוח לכישופים. והמקום החזק ביותר בשבור כישופים זה על המים. על המים, על ימים יסדה, מתי שדבר נמצא על המים, אין כוח לכישוף, אין אף אחיזה לכישוף על המים. מה עשה אליעזר? אם לבן חושב שהוא מחשף, על המים עומד, על העין. מה פירוש על העין? על המעיין. עומד על המעיין, הוא לא מחשף. משהו עמד באוויר עם הגמלים, סימן שזה כוח של קדושה, לא מכישוף, כוח גדול של קדושה. מה הפירוש עוד על העין? אולי אפשר לפרש ולומר מה הפירוש עוד על העין, אז אפשר להגיד פה יסוד גדול. הגמרא אומרת שבזמן הגמרא היה הרבה כישופים, כמו שהגמרא מספרת, רב אולה הלך פעם אחת לאיזה מקום, הלך קנה חמור, הוא הולך עם החמור, שילם על החמור הרבה כסף, הולך עם החמור, מגיע למעיין של מים, מנסה לעבור את המעיין, החמור לא היה חמור, התפרק, היה חתיכה של קרש. הם היו לוקחים קרש, עושים כישוף, מחזירים את זה לחמור. לוקחים אדם, עושים אותו לחיה. כך היו עושים בכוח של הכישופים. בכישופים הגמרא אומרת, אפשר להפוך הכל מאדם לחיה. הכישופים של אז שהיו כישופים גדולים. אפשר לשנות את הכל, את הידיים, את הרגליים, את הגוף, הכל, להפוך מאדם לחיה. דבר אחד אי אפשר לשנות. מה הדבר? העין. העין אי אפשר לשנות את זה. המחשף הגדול בעולם שינסה לעשות את הכישוף הגדול בעולם יכול לחשף את הכל חוץ מהעין. העין של האדם תמיד נשארת אותו דבר. ולכן, מתי שרוצים להקריב קורבן בבית המקדש, איפה היו בודקים את הבהמות, אם זה באמת בהמה או לא כישוף? בעין. הבדיקה העיקרית של הבהמות שהיו מביאים לבית המקדש לקורבן, היה בעין. העין זה הדבר שמורה אם זה לא בכישוף או לא. ולכן אפשר לפרש. מתי ששאול המלך הלך למלחמה בעמלק, אמר הקדוש ברוך הוא לשאול, דרך שמואל הנביא, להרוג את כולם, את כל העמלקים, את הצאן, את הבקר, את הכל להרוג, לא להשאיר כלום. ומה שמואל עשה, מה שאול עשה? שאול ריחם על הצאן והבקר. ומה אמר שאול? הבאתי את כולם קורבן לשם, הכל נקריב קורבן לשם. ועל זה שאול המלך איבד את המלוכה. מה הפירוש הכל הבאתי קורבן לשם? מה אמר שאול? למה השם ביקש להרוג גם את הצאן והבקר? הרי הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. אם מישהו אומר רחמים, הרחמים הגדולים זה הקדוש ברוך הוא. אין רחמים יותר מהשם. והקדוש ברוך הוא אומר להרוג צאן ובקר, למה להרוג את הכבשה, את העז, למה להרוג? שאול המלך חשב, כי הקדוש ברוך הוא פוחד שינסו המלכים כישופים ויהיו בתוך הצון והבקר, מעשה שאול, שאול בדק את כל העיניים של הצון והבקר, והכל היה צון ובקר ולא בני אדם בכישוף של יהיו בהמה. אבל בכל אופן הקדוש ברוך הוא כעס עליו, ובכל אופן שאול המלך איבד את המלוכה על זה שהשאיר את הצון והבקר ואת הגג. אז על פי זה אפשר לבאר ולומר, מה אומר אליעזר ללבן? על העין, מהפירוש על העין, גם על המים וגם תבדוק על העין את העיניים של הבהמות ותראה שכולם עיניים של בהמות ולא עיניים של אדם. זה הפירוש והחידוש הגדול שאליעזר עומד על העין, מהפירוש על העין, על העין. גם על המים שהוא לא מחפשף באוויר וגם העיניים של הבהמות ישרות של בהמות ולא של בני אדם. ובכלל המפגש הזה של יזר ואברהם, של יזר ולבן ובתואל היה דבר מעל הטבע. קודם כל ראינו שאליעזר יצא מביתו של אברהם לבד. מגיע לביתו של לבן, הוא והאנשים אשר איתו. מאיפה האנשים האלה? אליעזר היה לבד, יצא לבד מביתו. איזה אנשים? אל האנשים באו, אליעזר היה דולה ומשקה. מה הפירוש דולה ומשקה? אליעזר היה כמו דלי. אברהם אבינו מלמד תורה, לוקח את התורה ולמד אותה את האחרים. ואליעזר מתי שהיה הולך ברחוב, הוא לא היה הולך לבד. איפה שהוא היה הולך, היה מחזק אנשים. מקרב אנשים להקדוש ברוך הוא. הוא יצא לבד מבית אברהם, הגיע לביתו של לבן עם כבר הרבה אנשים. בדרך התאספו אליו אנשים. ועל פי זה צריך אדם לדעת,
מתי שבן אדם הולך לתפילה או לשיעור תורה, אסור לו ללכת לבד. אתה צריך לקחת איתך עוד אנשים. צריך לקרב עוד אנשים שלא תהיה לבד. וכך יש גמרא מסכת ברכות שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, מתי שהקדוש ברוך הוא בא לבית כנסת, קבעו בשעה 7 בבוקר תפילה, והקדוש ברוך הוא לא מוצא מניין בבית כנסת, הקדוש ברוך הוא כועס. אומרת הגמרא, מי כועס? המפרשים אומרים על מי כועס? על אלה שבאו ועל אלה שלא באו. שואלים המפרשים, אלה שלא באו לתפילה, מובן למה השם כועס עליהם. צריך לבוא לתפילה. אבל אלה שבאו, למה השם יכעס עליהם? הם באו לתפילה, למה הקדוש ברוך הוא יכעס עליהם? אלא התשובה היא כך, מתי שאדם בא לתפילה, אסור לו לבוא כמו אדם מסכן, שהגוף שלו שמות, והולך עם ראש למטה, אסור כך ללכת. מתי שאדם שומע שמחלקים כסף בחינם ברחוב אחר, הוא רץ בכל הכוח. מתי שרואים אדם רץ, רצים אחריו, לאן הוא רץ? אדם צריך לרוץ לתפילה כמו שהוא רץ למצוא מטמון של זהב, שמי שיראה אותו רץ יגיד, לאיפה אתה רץ? לאיפה האיש הזה רץ? אני ארוץ אחריו לראות מה הוא עושה. לכן מי שבא לתפילה, שמות, עצוף, שפול, מושפל עם ראש למטה, הקדוש ברוך הוא כועס עליו למה באת כך ולא מה לא גרמת לאחרים שגם כן יבואו לבית הכנסת להתפלל. אליעזר עבד אברהם היה הולך ברחוב ואיפה שהיה הולך היה הולך שמח, טוב לב, משדר לאנשים כוח של תורה, כוח של קדושה, כוח של מצוות. מתי שאדם הולך עם ראש למטה, עצוב, מיואש, כל היום בתוך ייאוש, כל היום רק דיכאון, כל היום עצבות, אותו אדם לא יכול לעשות כלום. מתי שאדם כולו אור ואש של קדושה, הוא נהיה כמו מגנט שכולם באים אליו ומתקרבים אליו. אבל מתי שאדם עצוב וכל היום בוכה וכל היום מיילל מבכי, הוא לא יכול להגיע לאף מקום, לא יכול לעשות אף דבר, לא יכול להגיע לאף דבר קדוש, לאף דבר גדול, אותו אדם לא יכול להגיע. אליעזר הלך עם ראש למעלה, בשמחה, בגאווה, וכך הלכו אנשים אחריו והגיעו לביתו של לבן. מגיעים לביתו של לבן. מה לבן? לבן רשע. מה עשה לבן? ניסה, אמר לו, לא הצלחתי להרוג את אליעזר בכוח. אני ארוג אותו בדרך אחרת. איך האנשים הרשעים מפילים אנשים? מה הדרך של האנשים הרשעים לעשות קירור? או שהם באים להרוג אותך בכוח, לא מצליחים, הולכים לדרך אחרת. מכינים ארוחה, בוא תאכל אצלי, אוכל טעים, שבת, צריך לאכול, צריך לשמוח, שבת, נאכל בשבת ביחד, סעודת מצווה, הכנתי אוכל טעים, בוא תיתם, יושבים בשולחן. ואז מה מתחילים לעשות? לדבר ולזרוק מילים, פה מילה ושם מילה, ופה מילה ושם מילה, וככה מקררים כל דבר קדוש. כל דבר קדוש וטוב, ככה מקררים אותו. כל דבר מושלם, ככה מקלקלים אותו. מה עשה אליעזר? לבן התחיל עם הדיבורים שלו, במילים האלה שכמו חבר, כמו אוהב, כמו ידיד, כמו אדם קרוב, התחיל לדבר יפה. אמר לו אליעזר, לא נדבר כלום. קודם נסגור, תיתן לי את האישה לקלה ליצחק אבינו, אחר כך נדבר. אחר כך כל מה שאתה רוצה. קודם נדבר שאתה נותן את הבת ליצחק אבינו. הסכים? אחרי כן ראה לבן שזה מתחיל ללכת ובמקום שהוא יקלקל אותו, הוא מקרב אותו. אמר לו אליעזר, אמר לו לבן, הנה רבקה לפניך, קח ולך, תיקח ותלך מפה מהר. אדם בא לקחת אישה לקלה, יושבים מדברים, צריכים באהבה ואחווה. פתאום אומר לבן לאליעזר, הנה רבקה לפניך, קח ולך, אל תישאר פה עוד רגע אחד. מעשה אליעזר, במקום שהוא יקלקל אותו, הוא התחיל להפוך, הפוך, לקרב אותו, לקרב את האנשים, להחזיר אותם בתשובה. אמר לו, הנה רבקה לפניך, קח ולך, תיקח אותה ותלך, אל תישאר פה עוד רגע אחד, עוד רגע אחד גם אותי תחזיר בתשובה. אמר, אני לא רוצה. זה היה המעלה הגדולה ביותר של אליעזר עבד אברהם. אליעזר שהיה עבד, ולאיפה הגיע, לאיזה דרכים, ולאיזה מעלות עצומות שהן כדוגמתם. אדם יכול להשיג את הדברים הגדולים ביותר. אדם שהולך טהור, אדם שהולך קדוש, אדם שהולך עם נשמה אמיתית, אדם שהולך בתואר, אדם שהולך עם מידות טובות, הוא יכול להגיע להשגות הגדולות ביותר. אבל אדם מתי שמתחיל לחשוב כל מיני מחשבות, הוא הורס את הכל. וצריך לדעת יסוד גדול. מי שחושב כל מיני דרכים ולא יודע לחשוב עמוק ולראייה רחוקה, יכול לאבד עולם ומלוא על כלום. היום בבוקר אמרנו בתפילה, יסוד גדול. מתי שאברהם אבינו רצה לקנות את הקבר של שרה אמנו, את מערת המכפלה, ראה את המקום הקדוש הזה, שמי היה המקום של עפרון. חז"ל אומרים עפרון היה איש לא טוב, וחז"ל אומרים עליו הרבה פסוקים לא טובים. אחד הדברים שחז"ל אומרים, בגלל שהוא היה תאב לבצע ותאב לכסף, נענש עפרון
שבתורה כתוב עפרון בלי וב. עפרון חסר וב כתוב בתורה, על זה שהוא היה כל כך תאב לבצע ולכסף. נאום ונשא, מה עשה עפרון? אברהם אבינו רוצה לקנות אדמה. אדמה הזאת שלי, לא רוצה למכור אותה. זה שלי, אני אוהב את המקום. אברהם בא אומר, אני רוצה את זה. זכותי להגיד כל מחיר שאני רוצה. זה לא נקרא להפקיע מחיר. אם יש לך חליפה שהיא שווה בחנות 100 דולר, ומישהו בא ואומר, אני רוצה אותה, אני לא רוצה למכור לך אותה. זה שלי, אני לא בש. אדם רוצה לקנות, תיתן לי מיליון דולר. אתה רוצה לתת, זה בעיה שלך, זה לא נקרא הפקעת מחיר. הפקעת מחיר זה נקרא, כולם מוכרים כוס, זה מגולה כך, אני מפקיע מחיר כך, זה הפקעת מחיר. אבל אם אני לובש דבר, יש לי בית, אני גר בבית, שמח בבית שלי, הבית עולה 100,000, אתה רוצה את הבית, תיתן לי 100 מיליון, זכותי, זה לא נקרא הפקעת מחיר. אתה רוצה לקחת ממני את הבית שלי, תשלם לי על זה. אברהם אבינו בא לעפרון ואומר לו, אני רוצה את האדמה שלך. אז עפרון מבקש הרבה כסף. למה? זכותי, אני רוצה את זה לשלי, אתה רוצה לקחת לי את זה, תשלם לי הרבה כסף. למה התורה אומרת על עפרון כך וכך, במילים קשות, ולמה דווקא את האות ו' זה מה שהתורה הקדושה מחסירה ממנו, ולא אות אחרת. אלא אפשר לפרש ולומר כך. בן אדם בחיים צריך לדעת יסוד גדול. יש דברים שיותר טוב עכשיו להפסיד קצת, ולהרוויח בעתיד הרבה. אדם צריך להיות חכם. לפעמים בא לך קליינט לקנות משהו, אל תמכור לו בסכום גדול ותשרוף ותהרוג את הבן אדם, שיותר לא יבוא אליך לעולם. אלא תהיה בחוכמה, תרוויח פחות ותישאר חבר איתו. אל תהרוס דבר, תשאיר שם טוב. גם אם מכרת ולא הרווחת הרבה, תשאיר שם טוב במקום הזה, תשאיר שם טוב אצל האדם הזה. לא חייב כל הרגע להרוויח ולקלקל ולהרוס ולעשות חורבן גדול. אתה יכול לעשות דבר ולשאיר את הדבר בכבוד. עפרון אברהם אבינו בא לקנות ממנו אדמה. אין בעיה, תרוויח. תמכור את זה ב-200. מה הוא עשה? לקח 400. תמכור את זה ב-300. ב-350. תשאיר טעם טוב. עפרון לא רצה לעשות את זה. עפרון אמר, יאכלו היום כי מחר כולנו מתים. היום נאכל הכל כי מחר לא נחיה. אז עפרון, אם מורידים וב, הלאה הוא נקרא עפרון. השם שלו לא משתנה, זה נקרא עפרון, אבל חסר וב. זה כבר לא עפרון, אותו עפרון. אותו דבר אדם. שכלפי חוץ נראה שהוא רק הרוויח, הנה הוא הרוויח, הוא לקח, הוא חכם, הוא לקח, אבל חסר וב מהשם שלו. מה זה וב? המשך. ההמשך וההמשך, הוא איבד אותו. וזה יסוד גדול. תדע, להיות חכם, להפסיד, לא להרוויח הרבה היום. להרוויח קצת. לא לצאת החכם הגדול ביותר באותו זמן. אבל להיות חכם לטווח ארוך שזה ימשיך. מסופר על איזה מלך אחד, שהוא היה יודע לזרוק ולקלוע הטוב ביותר בעולם. אף אחד בעולם לא יכל לנצח אותו. כל העולם היו באים, היו עושים איתו תחרות, הוא היה זורק וקולע יותר טוב מכולם. יום אחד בא איש חכם מאוד, ומומחה גם, ליד כולם התחילו תחרות, המלך אמר, אני ודאי אנצח אותך. אותו אדם אמר, אני אנצח את המלך. אותו אדם ניצח את המלך. ניצח, המלך אמר לו, כל הכבוד ניצחת, אבל מי שמנצח את המלך צריך למות. אף אחד לא יכול לנצח את המלך. הוא ניצח את המלך ומה עשו לו? הרגו אותו. לנצח מלך אי אפשר. מי שמנצח מלך, ניצחת אותו. אבל מחר לא תקום בבוקר. אותו דבר החיים. אתה יכול להרוויח הרבה. תרוויח אבל זה רווח האחרון שלך. אולי רווח האחרון שלך לא עם האיש הזה, אבל מה שיצא אחרי כן, זה חורבן שאין כדוגמתו. לכן, תדע לא להיות כמו עפרון. אל תקח 400 שקל כסף עובר לסוחר. תיקח 300 שקל כסף. גם ב-300 שקל כסף, זה היה הרבה כסף לעפרון להיות עשיר מופלג ולהרוויח המון. היית מרוויח פחות ומשאיר את זה להרבה שנים, מרוויח פחות והיה נשאר לך שפע והרבה ברכה להרבה שנים. אבל אדם שלא יודע, אדם שתאב הכל מיד, אדם רוצה הכל מיד, בסוף אותו אדם לא מרוויח כלום ולא מקבל כלום. אדם צריך להיות חכם, להסתכל על החיים נכון, להסתכל על הדברים בתבונה, להסתכל על הדברים כמו שצריך, להסתכל על הדברים בחוכמה גדולה כמו שצריך, ולאט לאט הדברים הולכים ומסתדרים כמו שטוב, כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. אל תעשה את החיים שיסתדרו כמו שאתה רוצה. אם אתה רוצה שהחיים יסתדרו כמו שאתה רוצה,
אתה יכול לחשוב שהם יסתדרו, ונוח לך אולי בראש באותו רגע לחשוב שהם יסתדרו, אבל הם לא מסתדרים עם העולם כמו שאתה חושב, ואז זה חורבן עצום שאין כדוגמתו. אבל מתי שאדם מסתכל בתמונה, בחוכמה, בירת השם, בדרך נכונה, ובדרך כמו שצריך להסתכל, אל תחשוב שאתה ניצחת פה ופה זה יסתדר. הניצחון הפה שאתה חושב שניצחת הוא נזק וחורבן לטווח ארוך שאין כדוגמתו. אם כך אדם מסתכל, השם הטוב חלקיו, יש לו סייעתא דשמיא והצלחה גדולה. מישהו צדיקים רוצה לשאול משהו? רבי אלי צדיק, ברוך הבא בכם, ברוך הבא. רבי אלי הוא מהאהובים והחביבים, רבי אלי עוד, היד שלכם יום כיפור ביד שלנו. והמחשבה של כיפור והאהבה של כיפור, חזק חזק, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. תנו צדיקים. הר"ן, בראש הזרן אומר, למה אברהם שולח אליעזר לרב נריים לרב צוירה? מפני שבנו יסנן הוא הישתו וזימר, והרב נריים הוא הישתו ואבוי דזורת. שתו וזימר הולך בירושה, אומר אברהם. לכן הרי הקדוש אומר... שתו ואבוי דזורת לא הולך בירושה. לא יכול להיות שיש יחוד. לכן הרי הקדוש אומר, שבן אדם שרוצה להתחתן עם אישה, לא צריך לחפש יותר מדי. לבדוק דבר אחד, אם אמא שלה לא זינתה, סבתא שלה לא זינתה, וסבתא שסבתא שלה לא זינתה. אם שלושה דורות לא זינו בנשים, לא משנה, כך או כך תתחתן, יכולה תמיד להסתדר. אבל אם יש במשפחה הזאת זנות, זה יכול ללכת בירושה. לכן, אברהם אבינו שלח אברהם נריים. וכבודו ידוע, רבי יוני סתמר אומר יסוד גדול. כתוב רבקה אימנו, ולא ידע איש. מה זה ולא ידע איש? הייתה בת שלוש, מה זה ולא ידע איש? חז"ל אומרים, אפילו שרבקה הייתה יפת תואר וכו' וכו', בגלל שהרשעים, ושם היו חוטים עם הילדות, עם כולם, אבל בגלל שרבקה הייתה צדיקה, הרשע שונא לצדיק, סבתא כי צדיקה, אפילו שהייתה יפת תואר, אף אחד לא ידע איש. יש לנו שאלה לכבודו לשאול. יסיימו צדיק. עוד דבר, שהראשונים שואלים שאלה, איזה ברוכה עושים על ארמון? יש ראשונים שעושים מועץ לך בן השמיים, אני רציתי להגיד שלא עושים ברכה. הגמרא אומרת בפסוקים, עושה לו אודום להם לא יסמינו, אוי לו מזה בלי ברוכה. אם בארמון לא יהיה מועל מזה. נס, נס זה לא מועל מזה. כל הסיבה שצריך לתת מייסר, is לפני, כשהעולם הזה גורם לך את זה, זה לא עבודה שלך, אבל נס שזה לא גורם לך העולם הזה, לא צריך לתת מייסר. מאוד מאוד מאוד. מה בן איש חי אומר על זה? מה מברכים על המן? בתורה לשמה. מה בן איש חי אומר מברכים על המן? הבן איש חי אומר בתורה לשמה. הבן איש חי היה לו בעיה גדולה, היה לו ארבע אחים. הם היה להם בית מסחר גדול, עסק גדול. והשלוש אחים היו עושים עסקים, והבן איש חי היה לומד תורה והוא היה שותף איתם. שותף בלי לעשות כלום. והאחים שלו הסתבכו בחובות, ואפילו אומרים שהבן איש חי ישב 7 חודשים בבית האסורים או משהו כזה. והבן איש חי אמר, עד שהשם שלו לא מתנקה, הוא לא עושה כלום. הוא הלך התחבא באיזה מקום, מישהו הלך לקבר של יחזקאל הנביא, התחבא באיזה מקום, ושם ישב ולמד תורה 4 שנים. ובזמן הזה הוא כתב ספר, הוא לא כותב את השם שלו, זה תורה לשמה, זה ספר עצום. הוא חותם שמה בשם יחזקאל כחלי, אפילו לא השם שלו. לא הבן איש חי, יחזקאל כחלי. ככה הוא חתום שמה, כי זה התורה שהוא כתב אותה בזמן שהוא היה בצער. והוא שואל שמה, מה מברכים על המן? מה ברכו בני ישראל במדבר על המן? הוא אומר, המוציא לחם מן השמיים. ככה אומר בן איש חי. שמברכים על המן, המוציא לחם מן השמיים. יש לו בתורה לשמה עוד שאלה. מי שחולם בלילה שדבורים מוקצים אותו, מה החלום הזה אומר? מי שחולם בלילה שדבורים מוקצים אותו, מה החלום הזה אומר? אז הבן איש חי מביא, שגבאי שמתגאה על הציבור, גבאי שהוא גבאי ומתגאה על אנשים, אני גבאי, אני חשוב, אני לא יעלה אותך לתורה, אני כן יעלה אותך, אני אתן לך משכורת, לא אתן לך, אני אעשה כך, אני אעשה כך, גבאי המתגאה על הציבור, חוזר בגלגול של מה? של דבורה. ככה הבן איש חי אומר. גבאי המתגאה על הציבור חוזר בגלגול של דבורה. למה דווקא דבורה? כי הדבורה גם נותנת דבש וגם מוקצת. הגבאי הזה גם עוזר וגם מוקץ. גם זה וגם זה. אין דבורה.
גם נותן דבש וגם עוקץ. רש"י אומר, רש"י אומר בברוכס, אז איסקיס את תייניס את צדוקה. למה הוא צום שלושה פעמים ולא אוכל? כי את האוכל הזה שהוא שם, הוא צריך לתת צדוקה. זה העולם הזה גורם לזה. אבל דבר שלא גורם העולם הזה, לא צריך לתת מייס. טוב. כן, רבי ניר. רבי ניר, אתם צדיקים, אתם לא גבי של דבורה, אתה קודש קודשים. רבי ניר, קודם כל, גם צדיקים, לפעמים הקדוש ברוך הוא מתנהג איתם באסתר, יעקב אבינו, לא היה לו שכינה כמה שנים, 20, ושתיים שנה, השם מתנתק ממנו. דוד המלך שכתב את התהילים, השם מתנתק ממנו כמה זמן, כמה שנים, גם זמן השם מתנתק מדוד המלך. ודוד המלך אומר, ואהבתך אל תסיר ממני לעולמים, אשיבה לי ששון אישך רוח נדיבה תשמחני. ומפה לקחו חז"ל, חכמי הקבלה, של הפסוק, אשיבה לי ששון אישך רוח נדיבה תשמחני, זה סגולה למצוא חן בין האנשים. ודוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, שהכל תעשה לי, אבל דבר אחד אל תעשה לי. ואהבתך אל תסיר ממני לעולמים. תעניש אותי, תיתן לי מכות, תעשה לי הכל, אבל את האהבה שלך אל תיקח ממני לעולמים. ואז דוד המלך אומר, סגולה, לאהבה, אשיבה לי ששון אישך רוח נדיבה תשמחני. לפעמים גם את הצדיק הגדול, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו בהסתר פנים, שאדם, הצדיק מרגיש איפה השם. השם גם עם הצדיק הגדול מתנהג בהסתר פנים. וזה דבר, זה ניסיון, שהשם מתנהג בהסתר פנים זה ניסיון. לרשע השם לא צריך להסתיר פנים, כי זה מוסתר כל הזמן. אז יהיה לו, לא יהיה לו, איך יהיה לו, מה יהיה לו, השם לא, לא. כמו שהגמרא אומרת, של הנחש, הקדוש ברוך הוא קילל את הנחש במה? שכל מה שהוא אוכל בטעם חול. נחש אוכל עגבנייה בטעם חול, בשר בטעם חול. זה כללה. למה כללה? הקדוש ברוך הוא אומר, תיקח את הפרנסה כל הזמן. חול, עגבנייה, לחם, בשר, אותו דבר. אל תבקש ממני כלום. אבל דברים אחרים שהשם אוהב אותם, זה כמו אבא, מלך שיש לו שתי ילדים, אחד אהוב ואחד לא אהוב. לאהוב הוא אמר, כל יום אני אתן לך כסף. ללא אהוב הוא אמר, תיקח פעם בשנה את הכסף, לא רוצה לראות אותך. לאהוב, הקדוש ברוך הוא, המלך אומר, כל יום תבקש, כי כל יום אני רוצה לראות אותך, להרגיש את מה שאתה צריך אותי יום-יום, זה הקשר נהיה יותר חזק. מתי שנותנים לאדם, פעם בשנה תיקח ותלך, הקשר מתרופף. מתי שהקשר כל יום, כל שבוע, כל יומיים, כל שלוש, הקשר נשאר, תמיד אהבה וחוזקה. נו צדיקים, רבי שמעון צדיק, נו. רבי שמעון קווינס, עייפים היום. נו. בכל צדיק. להסתדר. כך הגמרא בתענית אומרת דף זין, אדם שרוצה להתחתן עם אישה, יחפש דבר אחד. אם העיניים שלה יפות, אם העיניים יפות, יתחתן איתה. אם העיניים לא יפות, לא יתחתן איתה. שואלים המפרשים, העיניים זה הכל? אלא העיניים, איך היא רואה את החיים? חסד, לתת, בסוף הכל יסתדר. אבל אם העיניים, כל דבר, למה זה כך ולמה זה כך, וטענות, זה לא אישה טובה. אז רבי שמעון, קודם כל, מי שיש בו חסד, סימן שהשורש שלו טוב. בני אברהם אבינו ביישנים, רחמנים גומלי חסדים. חסד זה היסוד הגדול ביותר שיש.
חסד זה דבר טוב, אבל צריך לדעת איזה חסד. יש בן אדם שנותן צדקה, לא בגלל שהוא רוצה לתת חסד, אלא בגלל שהוא רואה עני, אין לו רגליים, אין לו ידיים, אומר, אין לי כוח לראות, תיקח רק תלך מפה. זה לא חסד טוב. חסד זה שאתה חי ומרגיש את הכאב של השני. אם אתה חי ומרגיש את הכאב של השני, זה חסד אמיתי וטוב. וחסד זה המעלה הגדולה, העולם חסד ייבנה. העולם ייבנה רק במידת החסד, אין כמו חסד. אין כמו מידה של חסד. צדיקים, משה צדיק, משה טוב, משה. צדיק, טוב, נשמה טובה. הגיס שלכם, נו? חנן. חנן צדיק. כבודו, יש כל כך הרבה לשון הרע בעם ישראל, ודאי כולם יודעים. וגם לשון הרע. סיפורים, סיפורים, סיפורים. יש מגידי סיפורים. ודאי יש סיפורים שהם לא נכונים, שסתם מספרים סיפורים. צריך להיזהר מכל המספרי סיפורים. יש מספרי סיפורים שמחפשים רק מי שישמע אותם. למה לא הבנו מה? הרבגר הצדיק. רציתי להגיד שבהשם בערכס אברום בכויל, מכיוון שאברהם עובר את 10 ניסיונות שהוא מיימן בשמע ישראל השם לכן השם יכול, ולא יוכלים לזוז אותו במה שהוא מצייר את עצמו כל רגע בשם לכן ישראל, כל הסיבה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם את הכל, שהוא יאבד את החושים. אבל מכיוון שאברהם, אברהם מריח, הקדוש ברוך הוא בא להחלטה שבן אדם הזה לא ישנה, כל הכסף בעולם, כל הדברים בעולם שיהיה לו, הוא לא ישתנה, לא לך לא שום הקדוש ברוך הוא, אז השם בארץ אברום הקדוש. לכן כל בן אדם שהוא סטייבל, אפשר, יציב, והחיים רואים שהוא יציב, יש לו יותר זכויות לקבל את הכל. לכן כתוב בגמרא, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. מה פירוש כל הקובע? מתי שאתה הולך להתפלל, יושב באותו כיסא, מתפלל באותו בית כנסת, לא זז מהכיסא מפה לפה, נשאר יציב בכל הדברים, לוקח אברהם בעזרו. אדם שיציב בדרך שלו, הקדוש ברוך הוא תרסיית המשמעי. נו צדיקים, ובשלום צדיק, שלום טוב, נו. בשלום אהוב עלינו מאוד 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 מאוד. אבל מתי יצא הבת שלו מקרא נרו? הוא אמר, בוא, בזמן כזאת אנחנו שלה, בוא ברוך השם. נכון, הבן אומר, זאת אומרת, רגע אחרי שהוא מוצא, קלה ליצחק, הוא אמר, בוא ברוך השם. זה לא קצת כאילו, זה לא קצת צחוק, זאת אומרת, אליעזר אומר, אני כל כך התקרבתי באמת, רציתי בלב שלם, אני... זאת אומרת, עכשיו רגע אחרי שאני מוצא בת ליצחק, אני מוצא לו קלה, אז הקדוש ברוך הוא מברך אותי. זה לא מה, אני רציתי להתחתן ליצחק, רציתי להיות ברוך, יש לי... זה טוב, ההפך. כל עוד שיצחק לא מצא שידוך, הוא היה בכלל ארוך. ברגע שמצא שידוך, נהיה בכלל ברוך. מה זה שייך הארוך של... כי מי הסבא של אליעזר? ארור? ארור כנען. כנען, אז הוא ארור. ואחרי שהוא עשה את המצווה הגדולה הזאת, הוא נהיה ברוך. מה אחד שייך לשני? מה הניסויים של יצחק הראשון? תודה, מה שייך היום יום ראשון ומחר יום שני? כי זה היום יום ראשון ומחר יום שני. היום ארור בגלל שהוא בן כנען. ומחר הוא ברוך בגלל שהוא עשה מצווה ומצא שידוך ליצחק אבינו, שזה מצווה עצומה, המשך של עם ישראל. זה כמו בשנייה אחת. יש רבי חנן וסרמן חזק, שרבי חנן וסרמן אומר כך, שאדם שגנב דבר, אדם גנב דבר, נבוא ונשאל שאלה, מישהו גנב
שעון למישהו משהו, ואחרי שהוא גנב הוא מקדיש איזה הקדש, השעון הקדש או לא? הוא גנב. אדם גנב שעון, ואומר אני מקדיש אותו, עכשיו זה הקדש לבית הכנסת, זה הקדש או לא? לא יכול להקדיש דבר שלו שלו. המחלוקת, המחלוקת בפרק המרובה. במה המחלוקת בגמרא בפרק המרובה? מי למד מרובה? כבודו למדת מרובה? רבי שמעון? נו, אדם גנב שעון, אדם גנב כיסא, אדם גנב, לא יודעים מה, גנב ובא לבית הכנסת ואומר, אני מקדיש את זה לבית הכנסת. חמש פעמים ממה שהכיסא שזה, רק אז לצד דבר. לא, זה אם אדם גנב בהמה ושם אותה על הכתפיים או לא על הכתפיים, אז יש חומש. הוא בעצמו בהמה שזה גנב. זה המחקיר. נראה שכן. נו צדיק, כבודו שימח אותנו שבוע שעבר, שבוע ימים אנחנו שמחים ממה ששימחת אותנו. חידוש, צריך לכתוב ספר חידושים של כבודו. חידוש, איזה חידוש עצום. נו, אדם שגונב. לא, לא, אדם גנב דבר חפץ. למשל, הגמרא אומרת, יש דבר שמפני תקנת השבים. אדם שגנב קורה גדולה ובנה בזה בית, ועכשיו הוא אומר, אני רוצה לחזור בתשובה. לא אומרים לו, תפרק את כל הבית ותחזיר את הקורה. תקנת השבים. אז אנשים יחזרו בתשובה. יש איזה דין אחר. אבל אדם גנב חפץ ולוקח את החפץ הזה ורוצה להקדיש אותו לבית הכנסת. כן או לא? הקדש או לא? בית כנסת מקבל הכל, אבל הוא... בית כנסת מקבל הכל. מצווה הבאה, מעבירה מצווה, אבל חייב לקיים את המצווה כדרך התורה. יסוד אחר, הרמב״ם שואל כמה כסף מותר לקחת, נאמר, גויים נותנים צדקה, מותר לקחת או לא. אנשים לא טובים נותנים צדקה, מותר לקחת או לא. אז הרמב״ם אומר, כל עוד שזה לא עמוד שדרה של המקום, נגיד ישיבה, וגוי בא ואומר, אני אחזיק את כל הישיבה, אסור לקחת. אם הוא אומר, אני אחזיק, אבל זה לא עמוד שדרה, 30% מותר. אבל אם זה נהיה עמוד שדרה, אסור. אתם מבינים רבי אליי? כמו אגב, אם זה העיקר. אם הוא אומר, אני מחזיק, אם התרומה הזאת היא העיקר, אסור. אם זה עוד עזרה, מותר. הגמרא אומרת שאיש שעקום נוידר לדור ולדובס ואוילס ולנהגש. אז רב חיים ריסקה אומר שגוי מקדיש איזה בהמה בהגש, זה לא נקרא בשבילו, הוא יש לו את הכוח להקדיש, אבל זה לא נקרא, זה לא מקריבים את זה לשם גוי. כך אומר רב חיים. אבל לקחת צדקה מגוי, אם זה עמוד שדרה, אסור. אם זה עוד עזרה, מותר. נו צדיקים, אדם שגנב ובא ומקדיש את זה, הקדש או לא? לפי מה שאתה אומר, הקדש. לא אמרנו כלום עוד. לא, הרגע אמרתי שאם זה לא 30% זה עדיין. לא, אבל זה גניבה, זה לא גוי. גנב, אדם גנב. אדם גנב והולך ומביא את זה להקדש, מותר לו. יחשבו על זה עד שבוע הבא צדיקים. מצווה הבא בעבירה. כבודו, מצווה, כבר קוראים לזה מצווה, אם קוראים לזה מצווה, זה כבר מצווה. הוא בא בעבירה. בא בעבירה זה עוד עניין. לא שמענו צדיק. יש מחלוקת מה הוא עשה לגבי נוח, בין אם זה מוכרחה, בין אם זה לגבי שסרסו. בין כך ובין כך, החטא שלו היה שהקדוש ברוך הוא אמר, לא טוב ברע, לשבת יצא. זאת אומרת, בין אם זה משכב זכר, בין אם זה סירוס, זה כאילו להפסיק את המשך העולם.
מה העגב? יפה. הרב רוצה את הרב מבין את התשובה. אליעזר עשה בדיוק ההפך. הוא ראה שהוא תיקן את מה שסבא שלו עשה. הוא יכל לבוא ולהגיד, לא מצאתי. אין המשך לעם ישראל, אין המשך לערבים, אין המשך. הוא כל כך שבר את עצמו ואמר, מה, אני מסתכל על יצחק אבינו. ברגע שהוא עשה את העולם. יפה צדיק, יפה. יפה. כל הכבוד טוב, צדיק. כן? אם הכבאי של בית הכנסת ידע שזה גנוב, זה לא הנדש. אם הוא לא ידע, זה הנדש. אז כבודו אומר שהקיבולת זה הגבאי יודע או לא יודע? הגבאי הוא רק צינור או כלום. לא, אם אלה שאלו... כבודו, הוא רק צינור הגבאי. אדם לא אומר זה הקדש, זה הקדש. זהו. אולי זה דומה כבר הקורבנות? אולי זה מה צדיק? מי? לא, לא, תחזרו את במה שלנו, אולי? כמו שהם מגיעים קורבן לבית אולי, יחשבו, שבוע הבא צדיקים לדבר על זה. מישהו צדיקים, כן? איך יכול להיות, שנותנים מה ייסגר, אם הגמרא אומר בבורבסטר, ביוטום ברייס, אומרו בגזר, וכולם בואו בקלוש מאורץ. איזה רוב כסף של בן אדם הזה זה גזר, זה הוא יונה לראות את מה ייסגר. אבל מסתם הכסף הזה דווקא, שבא לעשות מצווה הוא לא גזר. המייס הזה אמת, אבל הכסף שלו זה לא אמת. אצל הבא בסדר, כבוד הרב, הביא לו מישהו מצרפת שהתפרנס מדברים לא טובים, כסף, לא רצה לקחת, הוא שם את המעטפה בפנים, התקלקל הביוב, אמר אז רבנית, אלו שבת, יש את הסכום בשביל האפנם. היה לבבא סאלי מגירה של כסף של בעלי עבירות. שם היו מתקנים את בית הכיסא, את כל הדברים האלה. מה רצית צדיק לומר? יש יש בעלים, לא? לא, זה לא עבדה. זה בתוך התשובה שאנחנו רוצים על השאלה, אבל יחשבו על זה. תדחו, תשאלו את תלמיד חכם, שיגיד לך תשובה. זה לא ייתן לתת לציבור ללמוד ממנו. מה צדיק? אדם שתרם לתורים, לתרם לכסף, לקבל על זה שרה, שזה אדם? אדם שתרם כסף, גנוב. אז הקדוש ברוך הוא יביא אותו עוד פעם בגלגול לעשות מצוות אמיתיות. זה קשה, זה לא פשוט. אם הבית כנסת מותר לו לקחת? אם זה בן אדם שהעבודה שלו גנבות מאנשים ובא ותורם, זה בעיה. אנחנו נספר סיפור מפחיד. מתי שהקמנו את הישיבה, אנשים פה זוכרים, לפני 20 שנה כמעט, היה בן אדם שהיה בא לישיבה, רבי אילי תשמעו סיפור מפחיד, היה בן אדם שהיה בא לישיבה והיה תורם הרבה כסף. ואחרי שהוא היה תורם כסף, בכל, היה הולך לחסידים של הישיבה, היה אומר, אני צריך רק 300 אלף שקל, מתי, מחר אני אחזיר, מחר. וכולם היו רואים שהוא תורם סכומים, והיה אומר להם, לעסק פה, לעסק פה. הוא תרם סכומים עצומים, נתן את הקוד צ'קים, דחויים, ולקח מאנשים אולי 6-7 מיליון שקלים שלפני 20 שנה, שהישיבה הייתה עוד קטנה. וביום אחד, האיש הזה נעלם, וכל הצ'קים חזרו, וכולם נשארו קודות. רבי אילי צדיק, רבי יגאל אשור, אז היה בחור בישיבה 18 שנים, אתם זוכרים, רבי יגאל? השם ישמור. 3 ימים אחרי, הילד שלו בן 9 יצא לכביש עם האופניים, נדרס ומת. הדברים האלה של צדקה מסוכנים. 3 ימים אחרי או יומיים אחרי, יומיים אחרי שכל הצ'קים חזרו לכולם, והישיבה פתאום ניתה תרטוט על צ'קים, שימו בזה מזכורות ודברים לפני 20 שנה, 19 שנים, הישיבה פתאום ניתה עם חוף של 6-7 מיליון שקלים, לא ידענו איך לעשות, אז לא היה לישיבה מאומה כלום. ויום אחד כל החסידים של הישיבה, לזה 200 אלף, לזה 400 אלף, לזה... יומיים אחרי, הבן שלו נזכר ילד בן... ואמרנו לכל החסידים של הישיבה, בלילה לעשות לוויה וכולם הלכו, הילד צער גדול. מתי שאדם עושה עוונות, עוון אבות על בנים. הדברים של צדקה מסוכנים, מסוכנים. הדברים של צדקה, אין דבר יותר מסוכן מהצדקה. הרמב״ם אומר, אם רואים אדם שגונב כסף של צדקה, קנאים פוגעים בו.
לקנאי, מי שאדם קנאי לדבר השם, מותר לו לפגוע בו. הוא צדיקי, מי רוצה לשאול, לומר עוד דבר? אז זה שהוא שואל, לאיזה דבר הוא, הניסיון הכי גדול, שאברהם אומר לו, את אור, הוא יכול לשחק באברהם. זה שלא לשחק, להכניע את עצמו, זה היפך אותו לבריך. כשאדם יודע שלא יצא לו, שזה קשה, וזה גם היה ניסיון של אלישע בן אבויה, שהקדוש ברוך הוא אומר שיעור בנים שיעורים חוץ מאלישע בן אבויה, והוא התרחק, הוא היה צריך להגיד, בכל אופן אני רוצה לחזור בתשובה. ואם היה אומר, בכל אופן היה לו ישועה. כבודו מסמן את סוף השיעור. אני רוצה לומר, כבוד הרב אמר, לגבי פרונט, ברגע שמוריד את הבר, למעשה בעצם הוא איבד את עולם הבא כתוצאה מזה שהוא לקח את הבא בפלט. הוא איבד, הוא לא יודע אם עולם הבא, אבל איבד. ואפשר לומר אולי עוד דבר, שברוב המקומות מופיע אפרון ליבה, ובדיוק במשפט של 400 שם מופיע אפרון ליבה, בגלל שאפרון ליבה יוצא בגמת ליבה בדיוק 400. טוב, בגלל 400 איבד את הבא. אני מרדכי צדיק. אני מרדכי. רוצים לשאול לומר דבר צדיק? האם שנתן הקדש, אם אפשר להשוות את זה לאותו מצב של אדם שגונב את הלולב? לולב הפסול, לולב הגנוב. כן. זו אותה נקודה שהברכה היא לבטלה. אחרי שיהיה התשובה על זה, נסביר את הדבר הזה. מה קרה נפתח לבת שלו? ומה נענש יפתח ומה נענש פנחס הכהן וכל מי שהיה באותו הדור? בגלל גאווה חורבן גדול. רבי רותם צדיק, רבי רותם טוב, טוב צדיק. צדיקים, כן? אחד שאיבר כסף מיהודי, בשביל הזריגי, מה התיקון על הדבר הזה? זה גם, זה תקנת השבים, אדם שאיבר הרבה אנשים כספים בריבית, ואחרי זה רוצה לחזור בתשובה, להתחיל לחפש למי הלווה בריבית זה בעיה. אז יש תקנת השבים, עושה צורכי ציבור, ספר תורה, בית כנסת, דברים של צורכי ציבור. הגמרא אומרת, מגדלי חזירים ומלווים בריבית, תמיד הם שמנים ואדומים, הם נהנים, אנשים שיש להם הרבה ענה בעולם הזה. ידוע שמי שמלווה בריבית לא קם לעולם הבא, לא קם בתחיית המתים. יש סיפור שפעם אחת היה איזה אדם שהיה מלווה כסף בעיר לריבית, בריבית לכולם. היה קשה עם כולם, מלווה בריבית, קשה מאוד. אותו אדם מת. בא המשפחה שלו לחברה קדישה, לבקש לקבור אותו. החברה קדישה, אם נאמר קבר היה עולה 10,000 דולר, ביקשו 100 מיליון דולר לקבר שלו. המשפחה שלו אמרו, מה? קבר עולה 10,000 דולר. למה 100 מיליון דולר? מה זה? הלכו, הרב של העיר אמר בשום פנים, 100 מיליון דולר על הקבר שלו. הלכו לבית משפט של גויים, תבעו את הקהילה, מה זה 10,000 דולר? כל קבר ולנו 100 מיליון דולר, מה זה? השופט קרא לרב, קרא לקהילה, הקהילה באו לבית משפט, השופט אמר לרב, תגיד למה? הרב עמד ואמר, בתורה שלנו כתוב שמי שמלווה בריבית להקום לתחיית המתים. אנחנו מאמינים, מחר יהיה תחיית המתים, אז זה זול, 10,000 דולר. אבל הוא שהוא יישאר שם לנצח נצחים, זה עולה הרבה כסף. לכן זה צריך סיום גדול מאוד. כל הרב, זה הרב קריגר, קריגר מביא את המסיבות, וקרא את סול. כבודו שם, מה רציתם לומר? מי שואל? מה השם? דניאל, מה? עכשיו, כן? אליעזר, אברהם זכה שיחיות מהעולם, אברהם אבינו שהוא האדון של אליעזר,
איך אברהם אבינו? אליעזר זכה לחיות לעולם, אבל אברהם אבינו לא. הוא לא עולה, אבל אברהם אבינו אחד מהשרה נשים. הוא אש של אב היהודי, והוא ליבת המעולם. שאלה יפה. חז"ל אומרים, אחד מהאנשים שחיו לא מתו, אליעזר בן אברהם. אליעזר בן אברהם חי לנצח. ואברהם אבינו, שהוא האדון שלו, מת, נפטר, איך אפשר? שהוא הרב וגר. אליעזר בן אברהם חי לנצח, חז"ל אומרים, לא מת. ואברהם אבינו נפטר, איך? זו שאלה יפה, אבל היא לא... זה לגבי עינן שכוונות, הוא התכוון, אברהם היה, וזה אברהם אבינו, אבל הוא התכוון במסירות נפש שהולך ללחם עם ארבע מלאכים למסור את נפשו בשביל אברהם אבינו, בשביל זה הוא זכה למצח. רציתי להגיד לכל הרב ש... ובפרשס, ויצא כתוב שבני לובן אמרו שלא כך מאבינו את כל הכובד הזה. אומר המדרש, בוזו כסף, בוזו זוב, ולקח כל הכסף, כל הכובד הזה. שם כתוב כובד וחוסר. וכאן כתוב ווב חוסר, ושם כתוב חוסר. אין כובד אלא תוירה עם ווב מולי. אבל כשבאים לכסף, זה חוסר. כאן איפה אני אתכוון רק לכסף, הוא לא יתכוון לשם שמיים שיש בן אדם כמו אברהם אבינו, וגם לשמך, או שהוא היה אדם ראשון שהאמין בלכים כאב, והוא היה מפורסם בכל העולם. שכל מלכי מזרח ומאיר הקדים לפיסקוי. והוא יתכוון רק לכסף. למה? שהאדמה הזו, אף אחד לא רוצה את זה. אף אחד לא טוען ולא התעניין בזה, בגלל שהוא בא, הוא הרים את המחיר. אז לכן לא הוציא את הוווב מפני שם. הוווב מורה שבוזי כסף בוזו זו, שלכן אין לו את הזכות לקיים את המילה איפה למבוא. כבודו, צדיק, יפה מאוד. אפשר הרבה תשובות לומר, אבל בתוך הדברים שהרב אגר אמר, עלה בדעתנו עוד תשובה לומר לשאלה הזאת. יש הרבה תשובות. אפשר להגיד תשובה כך. אברהם אבינו היה בעל חסד, כן? אם אברהם אבינו היה ממשיך, היה חי לנצח, אז כל בן אדם בעולם שכמה שהיה בעל חסד ולא היה חי לנצח, היינו אומרים החסד שלו לא מספיק, לא כמו של אברהם אבינו. הנה אברהם אבינו חי לנצח, לכן אברהם היה חייב למות מעולם. אדום מבין? לכן הוא היה חייב לחייב. זה עבד חי לנצח, אז כל העבדים אף פעם לא עבדים מספיק טובים. כי הם לא כמו אליעזר, לא חיו לנצח. יכולים להגיד ככה, שאברהם אבינו היה צריך למות כדי לברות דור חדש כמו יצחק, וגם כדי לברות דור של יעקב, ושיתפתח כל כלל ישראל. אצל אליעזר לא היה התפתחות של המשפחה, לכן הוא נשאר רק הוא בעצמו. לכן הוא נשאר יחידי לנצח. ועל אותו משקל הגמרא אומרת על רבי יהושע בן קורחה, שרבי הקדוש הלך לאחד התנאים היותר גדולים ממנו, ביקש ברכה, ביקש, בירך אותו ואמר שתמות בחצי ימיך. רבי ביקש ברכה, מקללים אותו שתמות בחצי ימיך. איך אפשר? אלא משום שרבי היה גם רב, גם נשיא, גם עשיר, גם הכל, מתי שהוא היה חי, הוא היה תופס הכל. וכמה שהוא חי, אין לאף אחד מקום עוד לעשות כלום. לכן תמות בחצי ימיך, שיהיה עוד מקום לאנשים אחרים לעשות. אותו דבר אצל אברהם אבינו, כמו אצל משה רבנו. אין מלכות נוגעת מלכותה כי לא נימה. אם אברהם עוד היה חי, יצחק לא יכול להיות יצחק אבינו. אם יצחק היה חי לנצח, יעקב לא יכול להיות יעקב אבינו. כל אחד ביום שהוא צריך לסיים, צריך לתת לדור הבא להמשיך. אדם שרוצה לחיות כל הזמן ולעשות הכל ולהיות הכל, אי אפשר, צריך לתת לאחרים גם לגדול. אדם לא יכול להיות הכל, צריך לתת לאחרים להתפתח. מתי שיש אדם, מנהל, שהוא רוצה הוא להיות מנהל והוא ואף אחד לא לעשות כלום, הוא לא נותן לאף אחד לגדול, מתי שהוא הולך הכל נחרב.
צריך לתת לאנשים לגדול ולהתפתח בכל מקום, גם בתורה, גם בכל דבר. לכן אליעזר זה עבד שיחיה לו, יחיה זה אותו דבר. ודאי שיחיה, יאריך ימים, כל הכבוד לו. אבל אדם גדול לא יכול. כל הרב אמר בקשר לסיפור לפני 20 שנה שבא איזשהו בישיבה ולתת סורים גדולים, הרבי שלי אמר לפני 50 שנה, הוא אמר לי שאם תפיל נופל הארץ צורך לצום יום אחד, אם הסיבת פרירה בבית כנסת נופל הארץ צורך לצום 40 יום, אבל הוא אמר לי שאם הכסף נופל הארץ צורך לצום כל החיים. ומילא בן אדם שהוא מבזבז ונותן, אם אדם שמבזבז, לא שמענו, אם אדם מבזבז ונותן, צריך לבדוק אחריו. אז מי שנותן הרבה צדקה צריך לבדוק אותו. יש סיבות, זה לא פשוט. רבי אילי צדיק וסולה, רבי אילי צדיק מסופר על הרב מיקונוביץ'. הרב מיקונוביץ' היה צדיק יסוד עולם. שפעם הוא היה, כל החיים היה בשואה, מתו לו 12 או 13 ילדים, הרגו לו. אחרי השואה הוא הלך, התחתן, עוד פעם בנה משפחה חדשה, והקים את ישיבת פונוביץ'. הוא היה נלחם כל החיים לגדל את הישיבה שלו. יום אחד הוא נסע מישראל לניו יורק. ובאמצע הדרך אז היו מטוסים חלשים, המטוס התחיל לעלות ולרדת, כמעט נפל. וכולם היו בבעלה, בפחד גדול, קשורים, הדיילים, הטייסים, כולם בבעלה גדולה. הוא קם והיה נופל, קם והיה נופל, רץ עד לרמקול של המטוס. וצעק ואמר, אם אתם רוצים שאני אנצל ונחיה, תיתנו לי את כל הכסף שיש לכם בכיסים. והוא היה עם שקית, נופל, עומד, הסתובב בכל המטוס, אסף כל הכסף. אחרי שאסף, ישב, המטוס נרגע, הכל הסתדר. אמרו לו, מה עשית? הוא אמר להם, כל כך אני דואג לישיבה. אם היינו נופלים ומתים, נופלים כולם גם הכסף. אם ניצלים, נשאר לי עסקית עם הכסף. לכן עמדתי ועשיתי את זה. קדוש ברוך הוא יעזור שישועה, סייעתא דשמיא, הצלחה בכל הדרך.